מה זה מידת האבהות אבל? מידת האבהות? ישר דגנת אותי. ישר אבל אתה תכלס, אחי, מה זה אומר? בוא רגע. מידת האבהות, קודם כל אני אומר את הדבר הזה, הפתגם הזה, מידת האבהות, זה משהו שאני כאילו, כביכול, ככה אני מבין את זה, ככה אני אומר את זה על עצמי, זה משהו שאני רכשתי. זאת אומרת, מידת האבהות זה משהו שרוכשים, וזה לא שהייתי זה אבא לא טוב לילדים שלי או משהו, אני יכול לספר הרבה דברים על עצמי בתור גבר נשוי, על איך הייתי עם הילדים שלי ואיך טיפלתי בהם, וכל ילד שנולד לי לקחתי חודש חופש מהעבודה, חודש, הייתי לומד בישיבה, חודש לא הלכתי ללמוד תורה, לא הלכתי לעבוד, לא כלום, חודש הייתי עם האישה בבית, מכין ארוחת בוקר, ארוחת ערב, מחתל את הילד שלי, אני ניקיתי לו את הטוסיק ראשון, אני הראשון שלקחתי אותו לתוך מים, והתחלתי וואלה, עוד בבית חולים. בבית חולים, אני הראשון, הסתכלתי, אני רואה כאילו עושים על ילד, כאילו איזה, אני אומר, גם אני עובד במוסך, אני תופס דברים ככה, ותביא את הקטן הזה, טק, זה הילד שלי, מה זה, הבנת? כאילו זה החיבור מתחיל עוד אז שמה אז הייתי כאילו אבא, אתה כאילו אתה רוצה מאוד להיות, אתה כלי מוכן, כאילו אתה רק רוצה טוב, תסבירו לי מה לעשות. ולצערי כשאתה נמצא בזוגיות אולי שהיא פחות מתקשרת או פחות טובה, אז אתה פחות מצליח להביא את האבא שאתה אמור להיות, את המידה הזאת, שזה מידה שלדעתי מי שאין לו אותה, או מי שלא מעביר את זה לילדים שלו, הילדים גודלים פשוט לא טוב, אין מה לעשות, כאילו הם גודלים לא טוב, כי, ואני הרבה פעמים מדבר על זה, אם דיברתי איתך כמה פעמים על הנקודה שכאילו מנהיגים בעולם חייבים את מידת האבהות על בוריה, זאת אומרת הם חייבים ללכת לשחק עם הילדים שלהם בגן שעשועים. וואלה. כן, לעזוב את כל הרעיון, עכשיו אנשים יגידו לך, איך, אבל הוא במוסד, הוא בשב"כ, הוא ראש הממשלה, הוא חייב להופיע, הוא לא חייב, הוא יכול להיות בשם ראש הממשלה, ועכשיו הוא משחק עם הילד שלו בגן שעשועים, כי זה הדבר הכי חשוב לו, כדי לראות את המציאות בצורה נעימה ונכונה, זה מידת האבהות. אתה מבין, או לאו דווקא לשחק בגן שעשועים, בגן שעשועים לקחתי איזה נקודה ספציפית, כן. השיח איתו, שיח עם הילד שלך, גם אם אתה הכי גדול שיש בעולם, זה לא קשור. כאילו אתה אומר זה לא קשור לדבר הפרקטי, זה יותר התשומת לב שאתה נותן לו בעצם. כאילו זה יותר השיח שאתה מייצר איתו, התשומת לב שאתה נותן לו בעצם. התשומת לב, השיח, הרעיון הילד יודע תמיד, יש לי אבא. אבא זה עמוד. אבא זה עמוד תווך. כן, אבל בוא נדבר דוגרי רפאל, יש מלא אבות. נכון. כן, מלא אבות. כן. אתה אומר גם, דיברנו על זה גם לפני כן, אתה רואה הרבה אבות, יש להם ילדים, על הנייר, אתה אומר וואלה, כל מי שנולד לו בן, צריך להיות לו כביכול את מידת האבהות, ועדיין זה דבר שהוא נרכש, זה לא דבר שאתה ביום הראשון שהיית אבא, היה לך את מידת האבהות? לא. אוקיי, תסביר את זה. אני השגתי אותה לדעתי, כי הייתה לי זוגיות פחות טובה, והתפצלו דרכנו, ושם הייתי מחויב, זאת אומרת הייתי במשמורת משותפת עם הילדים שלי, כי אני יודע שאני חולה עליהם, אני אוהב אותם, זה האהבה של החיים, זה היסוד, בשביל זה אני חי, בשביל הילדים האלה, כדי להעביר להם את התוכן שיש בתוכי, אז אני חייב להיות שם, אבל לא הבנתי מה אני עושה, זאת אומרת לא ידעתי מה זה, והלימוד הזה, הוא קשור לכל מה שאני מדבר פה בעצם, שזה קשור לנחת, זה קשור לרוגע, זה קשור ללא עליך מלאכה לגמור ולא אתה בן חורין להיבטל ממנה, זה קשור לתהליך, זה לא שעכשיו ביום אחד פתאום אתה תתחיל להיות אבא, ממש לא, אבל מה כן, יש לי חזון, חזון שלי זה להיות אוזן קשבת לילדים שלי, אבא בכל רמ"ח איבריי, להיות שם בשבילהם כדי שהם יוכלו להעביר את הלפיד שבוער פה בתוכי. זה היה הרעיון שלי, ואם אתה מתחיל מתהליך כזה ואתה רואה את הסוף, ועל זה חכמים אומרים איזה הוא חכם רואה את הנולד, אם אתה רואה את הנולד, אתה מצליח לעשות את זה, אז אתה קונה את המידה הזאת, אתה קונה את מידת האבהות, אתה נהיה אבא, ואבא זה חלק אינטגרלי מהגדילה של הילד, וגם כמובן אימא, זה שאני אומר מידת האבהות, זה לא שאני לוקח את האימא ואומר, צריך את שתיהם, זה דבר מדהים, אבל גם אם נפרדות הדרכים, לפעמים, אין בעיה, את תהיי אימא, אני אהיה אבא, לך יהיה גם מידות אבאיות, שהן חשובות לך, כי עכשיו כרגע אין לך אבא לידך, כאילו אני לא כל הזמן נמצא שם, ואתה גם כן תפתח לעצמך
דברים נשיים, כדי שאתה תוכל לתת להם את המרקם הכללי לגדילה, אתה מבין? גם זה נכנס לתוך מידת האבהות, הלמידה הזאת, הרצון להגיד אני פה בשביל הילדים שלי ב-200%. לא משנה אם זה אומר גם להיות יותר כביכול נשי או דברים, כן זה לא מעניין אנשים, זה רוך יותר פשוט, מול הילדים שלך. מה זה רוך? אתה תראה אותי מול הילדים שלך, תגיד שמה אחי אתה גננת בגן, כאילו הבנת, מצד שני כשאני צריך להיות גבר, אז זה אומרים על דוד המלך, יש לו אחד השרי מלחמה שלו, קוראים לו הדינו העצני, הרבה ניסו בגמרא להגיד שזה בעצם על דוד המלך עצמו, הוא נקרא הדינו העצני, למה? כי כשהוא היה בא ללמוד תורה הוא היה עדין כמו תולעת, כשהוא היה יוצא לקרב הוא היה חזק כמו בולץ, אתה מבין? אז זה על אותו עיקרון, ברור כשאני צריך להיות בגבולות, גבולות של אבא, שמע בני מוסר אביך, מוסר, אתה צריך להיות אבא, אתה צריך להעמיד גבולות של יראה, אני שם ב100%, אבל והאהבה, אהבה כפול 10 אני נותן להם, כפול 10 מיראה. איך אמרתי לגננת של הילד שלי, ישבתי ודיברתי איתה סתם בכללי וזה, אמרתי לה יראה ואהבה, יראה ואהבה, כל הזמן, יראה ואהבה, יראה ואהבה, מה זאת אומרת? אני לפעמים נותן לילדים שלי 70% יראה, 30% אהבה. ברוב המקרים כמובן האהבה זה יותר גדול, אהבה, חיבוקים ושיקות, ובנושאים ספציפיים אני נותן לה 40% יראה ו60% אהבה, סתם כדוגמה, אני כל היום משחק עם זה, זה כל היום זז לי ורץ לי, ואני כאילו כל היום, זה לא כל הזמן להיות יראה, פחד וזה, וכן אהבה, זה לא רובוטי, גם אתה טועה, הרבה פעמים אני טועה, אז אני יורד למטה, לגובה העיניים, מסתכל עליהם, אומר, אבא, אני מצטער, אני אוהב אותך, אני רוצה שתצליח, אתה יודע שגם אם אבא טועה, או גם אם הוא עשה משהו שפגע בך, אני אוהב אותך, אני עושה את זה רק בשבילך, ואז הוא מחזיר לך, הוא אומר לך, אני יודע אבא, אתה יודע מה זה עושה לך בלב? אני יודע שאתה אוהב אותי, אתה כאילו אומר, מה יותר מזה, כאילו זהו, אני יכול למות עכשיו, כאילו, אתה יודע, קח את נשמתי, מה אני צריך יותר מזה, שהילד שלי אמר לי, שהוא מכיר אותי, שהוא יודע מי אני, אתה מבין? זה בעיניי הדבר הכי גדול באבהות. איך אתה משלב את האבהות הזאת, אוקיי, כאילו, יש לך 2 ילדים, נכון? 6.5 ו4 אם אני לא טועה. כן, 4.5. 4.5 ו6, זכרתי משהו בחצי. כן, משהו עם חצי. כן. שמע, זה גילאים לא פשוטים, אוקיי? גילאים שהם כל הם רצים, בלגן, אין לי ילדים, כן, אבל אני רואה אחיינים ועניינים, מכיר את הסיפור, אוקיי? שמע, זה גילאים לא פשוטים, ואתה גם תעשה עוד הרבה דברים, אוקיי, ביום יום. כן. איך אתה משלב את הדבר הזה? יש לך עסקים, ברוך השם, הכל טוב, אתה מצליח, ואלף ואחד דברים, ואני גם יודע שחלק מהאנשים שישמעו את זה, אולי גם הם נקראים ביניהם לבין עצמם, והם אנשי קריירה מאוד מאוד גדולים, וכל העולם הזה. ואיך אתה אשכרה פרקטית, כאילו, מכניס את הדבר הזה גם בלו"ז שלך ביום יום, בתשומת לב, בכל הדבר. תשאל אותי איך אני מכניס את העסקים שלי ללו"ז שלי, לא איך אני מכניס את הילדים שלי ללו"ז שלי, ואז אולי התשובה תהיה יותר פשוטה. הבנת? כי העסקים נכנסים ללו"ז שלי. הילדים זה החיים שלי, זה הלו"ז שלי. אני בימים שאני עם הילדים שלי, משמורת משותפת, בימים שאני עם הילדים שלי, אני לא יוצא למקומות, אני לא עובד, אני בנפש מחכה להם. בנפש שלי אני מחכה לילדים שלי שעבו, אני כחלק מתהליך עם הילדים שלי. אני צריך שלילדים שלי יהיה טוב, שיהיה להם אוזן תומכת, אני צריך שיהיה להם אבא, אני צריך שיהיה להם אוכל טוב, אני צריך שהם יזכרו משהו מהיום הזה, אני צריך שהם יספרו לי מה היה להם בגן או בבית ספר, כדי שאני יוכל ביחד להתחנך איתם, כדי שאני יוכל ביחד לעבור איתם תהליך. אתה מבין? זה מה שאני מחכה כל היום, אני מחכה לילדים שלי. ואני יכול להגיד לך שהדבר הזה, הנחת הזאת, הרוגע הזה, הרעיון של הילדים שלך, אין כסף יותר גדול מזה. עכשיו עזוב, אני מדבר איתך כסף פרקטית. אני מדבר איתך כסף. אני זוכר שאני למדתי עם ילדים בתלמוד תורה, 2 כשהייתי אברך. אני זוכר שיום אחד תפסתי את אשתי דאז, תפסתי אותה, פתחתי את המחשב, אני פותח את דיסקונט, אני מראה לה, מה זה? אני אומר לה, מאיפה הכסף הזה? אני לא יודעת, כאילו, וזה אמרתי, מאז שהתחלתי לעבוד עם הילדים, 2 הייתי עובד איתם, אני מרגיש את זה, כאילו ברכה בכסף, משהו הזוי אבל, כאילו, אתה מבין, עכשיו אני לא מאמין בניסים, לא שאני לא מאמין, אני מאמין מאוד בניסים, ואני גם לא מקבל אותם אליי, זה לא מעניין אותי, אני מאמין בפעולה אנושית, פעולת האדם בעולם, לא מחכה לניסים, אני יודע שיש אותם, אני מרגיש אותם יום יום, אני חי, אבל זה לא, הבנת, זה לא מזיז לי את התאונה, אבל אתה רואה את זה,
ילדים זה הברכה הכי גדולה שיכולה להיות באנושות. להשקיע בילד זה... בעצם מה, אני חי את זה. עזוב, זה שהם מחזירים לך, זה שהוא מחבק אותך, ופתאום יש לי את הילד הקטן שלו, פתאום הוא מלטף אותך. אבל ליטוף של אהבה, אתה אומר זה לא הגיוני, כאילו למה אתה כל כך אוהב אותי? איך הוא בא אליי, שהוא יושב עליך, נגיעות, איך שהוא נוגע, נשיקות, הוא לא אוהב לנשק, פתאום הוא מנשק אותך סתם. הילד הגדול שלי פתאום בא אליי, נשק לי את היד, מה אתה נשק לי את היד? מה אנחנו לפני 800 שנה, מה אתה נשק לי את היד? כאילו משהו טבעי בו, אתה אומר כאילו מה הקשר, כאילו למה אתה נשק לי את היד? אני יכול להגיד על עצמי, מה אני חושב, למה הוא ככה, כאילו, הוא רואה שאבא מגויס 800% אליו. גם אם אני לא אומר לו, הרי הוא לא יודע מה אני עושה, הוא לא יודע שאני יכול לעשות 100 מיליון שקל, במקום כביכול להיות איתו, וכאילו, הוא מעניין אותי כפול 100 מיליון מה-100 מיליון האלה. אתה מבין? כאילו, זה לא מעניין אותי. כאילו, מעניין אותי כסף באופן פשוט, כאילו, אבל אתה מרכז החיים בשבילי. אתה הבן שלי, אתה מרכז החיים בשבילי. וזה היה לי, זאת אומרת זה היה הדבר הזה, אבל עם ההתגבשות של מידת האבהות שהיא בעצם בניין, אתה מבין? מידת האבהות זה בעצם בניין להאכלה הזאת של כל האהבה הזאת שיש לך לילדים באופן טבעי. זאת אומרת אדם רוצה ילד, למה אני רוצה ילד? כי אני רוצה ילד. נכון. ילד שיהיה לי, צורך בסיסי, אבל יש לו, יש מעל. נכון. כמו עם ישראל בעצם, אתה מבין? כאילו יש רעיון של בני אנוש, אבל יש רעיון של לב מעל כל האומות, שזה עם ישראל בעצם. הבנת שזה בעצם לוקח את כל המציאות קדימה. על אותו עיקרון של ילד, הבנת? כאילו, סבבה, יש לי ילד, הוא נותן, מה הוא נותן לי? אתה מבין? מה זה מה הוא נותן לי? אם אתה חי בתודעה שהילד שלך חייב לך משהו, קודם כל תדע שאתה מעביר לו את זה בתת מודע, והוא בדרך כזאת או אחרת, הוא פשוט, הוא יעביר לך את הסלידה מהדבר הזה. ברגע שאתה רוצה משהו מילד, זה באמת כתוב על יצחק. יצחק אבינו, כתוב, ויאהב יצחק את עשיו, למה הוא אוהב את עשיו? כי ציד בפיו, ורבקה אוהבת את יעקב. אז על זה למדים ממשהו אחר, האהבה שתלויה בדבר, מאהבת דוד ויונתן. כתוב חמור, מאהבה שתלויה בדבר, בטל דבר, בטלה אהבה. אבל אני לומד את זה מהפסוק הזה, גם, כאילו גם מאהבת דוד ויונתן, אבל גם מהפסוק הזה. ויאהב את יצחק את עשיו, כי ציד בפיו. לא משנה, יש לזה פירוש מטורף אחר לדבר הזה, זה לא בגלל שהוא באמת לא אהב את עשיו, ולא בגלל שזה, קשור לגוף קצת, זה קשור לרעיון של הבנייה הגופנית של אומות העולם, כי עשיו בעצם זה אירופה, ארצות הברית וכו', אבל הרעיון הוא של רבקה אוהבת את יעקב, אהבה שלא תלויה בשום דבר, היא אוהבת את יעקב, הבנת? זה כאילו, זה מעל של המעל, בעיניי לפחות, וככה אני רואה את זה. טורף. אני רוצה רגע לקחת אותך רגע נגיד קצת לימים אלו, אחרי המלחמה, אחרי בלאגן, אנחנו תוך כדי מלחמה תכלס, אנחנו לא אחרי, כן, אבל אתה יודע, גם דיברת קצת על מנהיגים וכאלה, מאיך אתה רואה את הדבר הזה מתבטא? מידת האבהות על מנהיגים ספציפיים, על מנהיגים כן, ספציפיים באופן כללי, קח את זה לאן שאתה רוצה, אבל תראה, אבל מה היה לך? סליחה, אני ישר קטעתי. דבר. אתה אומר בשווי וואי. בשווי וואי, דבר. אין על השווי וואי. איך אני רואה את זה? אני רואה את זה תראה, זה רחב מאוד, אבל אני עוד פעם אומר, כאילו, עזוב שאין לך את הצורך הבסיסי ברעיון של ילד, שזה דבר חשוב לכשעצמו, כאילו שאתה מבין את הצורך של ילד וכמה הוא חשוב בעולם וזה וזה. עם כל זה יש לך את הדרגה השנייה, שזה בעצם באמת לקנות את מידת האבהות כמו כל מידה אחרת באשר היא. אני חושב שבלי הדבר הזה אי אפשר להבין הרבה דברים, כמובן שבתורה עצמה, וכמובן שבמציאות הרוחבית של כאילו של מה אנחנו עושים פה, כאילו מה קורה פה, מה קורה פה, למה הערבים כל כך שונאים אותנו, למה כל מה שמסביב זה כל כך נמצא ככה. ההתנהלות הזאת, כשאתה לא מכיר את עצמך, אתה לא יכול לטפל בעצם באחרים. אם אני לא הייתי מכיר את עצמי, לא הייתי יכול לקנות את מידת האבהות. זה נקודה חשובה. ברור. כאילו אם אין לי שיח פנימי עם עצמי ואני שלם עם עצמי באיזשהו אופן, כמובן אני אף פעם לא שלם אני בעצמי, אני שלם עם עצמי, אני לא שלם בעצמי. יש לי מלא חסרונות, ברוך השם עד יום מותי, עד הנשימה האחרונה היה לי מלא חסרונות. כמו שאתה אמרת, התהליך שלך נגמר בנשימה האחרונה. בדיוק.
אין סוף כאילו לתיקון הגוף והנפש, כאילו זה לא, אין לי בכלל זה. הרעיון לדעתי זה כשלא מסתכלים על הדבר הזה שנקרא ישמעאל כילד, בסדר? ישמעאל כאומה ערבית, 22 מדינות, ישמעאל, העולם האסלאם אפשר לקרוא לזה, הם בעצמם מגייסים את עצמם לישמעאל. אני חושב כשלא מסתכלים עליו כילד, כי אם אנחנו לא האומה של אברהם אבינו, שאברהם אבינו בעצם זה האומה היהודית, הישראלית, העברית, אברהם העברי, זה בעצם הניצוץ ששם האלוקים בחר שהולך לצאת מהאדם הזה ספציפית, מאברהם אבינו שעבד אותו בתמימות, ממך הולך לצאת עם שהוא ילבב את כל האומות לדרך אחת שהיא דרך השם בעצם, שהיא דרך הטוב המוחלט. זה אברהם אבינו. עכשיו מאברהם אבינו יצא בעצם יצחק וישמעאל. עכשיו איך אנחנו לא רואים את זה? אז ישמעאל זה גם ילד של מי? של אברהם אבינו. קודם כל מה הוא? אח שלנו, בן דוד, איך שקוראים לו, לא משנה מה. לא יודע למה קוראים לו בן דוד באמת. כאילו בראנו הוא אח, כאילו ישמעאל ויצחק. וכשאנחנו לא מסתכלים על ישמעאל בתור ילד, אנחנו לא יכולים לראות אותו ולהבין שזה ילד. זה ילד שנבעט. זה ילד שנבעט על ידי שרה אימנו, האימא שלנו, בגלל אימא שלו, הגר, שהגר כשמה כני מהגרת. שים לב, בניה מהגרים. לא סתם קוראים לה הגר. הוא נבעט על ידי שרה, למה? אבל כי שרה אימנו אישה חכמה. ואמרה לאברהם, קח את בן האמה מפה, למה הוא מצחק, הוא עושה בלגן עם יצחק. למה? מה הוא מצחק? מה זה אומר מצחק? עכשיו אתה מעביר את התוכן האלוקי שלך ליצחק. אם הוא יהיה פה ליד, הוא יחבל, זה מה שהוא עושה, הוא מצחק איתו, הוא מחבל לו, זרוק אותו מפה. בא אברהם מתייעץ עם אלוקים, אומר לו, מה אומר לו? תשמע למה ששרה אומרת. שרה לא סתם אומרת את הדברים שלו, אלוקים אומר לאברהם, תשמע את מה שרה אומרת, תקשיב לה, באמת הוא גירש אותה. גם אלוהים אומר תקשיב לאישה שלך. אלוהים כמדומן אומר תקשיב לאישה. לתוכן האנושי. ואז בעצם מה שקרה זה שגירשו אותה, ואז מלאך האלוקים בא להגר והסביר לה ובירך אותה שגם לה יהיה, אל תדאגי, אפילו שכזה. לא משנה, יש שם סיפור ותעמוד מרחוק, זה בדיוק מה שאנחנו רואים פה, שהם כאילו, היא אמרה לו לישמעאל לך, פשוט לך, אני מחכה פה מאחורי הזה, אני לא רוצה לראות במוות שלך. ככה אמרה לו, איך זה, כמו מה זה נשמע לך? כמו מחה בלי מיטב, סע, כאילו, העיקר שאני לא אהיה במוות שלך. עכשיו, ישמעאל הלך בעצם בלי חינוך, בלי אברהם, אין לו תוכן, אין לו עמוד בחיים, אין לו שום דבר, הוא הלך עם אמא שלו ולא יודע באיזה גיל, 14-15 נראה לי אם אני לא טועה, כשעשו ברית מילה הוא היה כן בן 14, נעלם מן הבית, גדל באופן פראי, ברברי, זה מה שהם, וישמעאל יהיה פרא אדם, ידו בכל ויד כל בו ועל פני כל אחיו ישכון, כתוב עליו. והרעיון הזה, שאנחנו לא מבינים בעיניי לפחות, זה שישמעאל הוא עדיין ילד, שצריך חינוך. עכשיו, סבבה, שרה אמרה לאברהם שעכשיו לא טוב, למה עכשיו הוא זה? עכשיו התבגרת, קיבלת, היית במצרים, זיקחו אותך, 210 שנה עבדת, זיקחו אותך מבחינה גופנית, ואז באת, קיבלת את התורה, ואז בנית את בית המקדש, דוד המלך, שלמה המלך, יצאת לגלות בגלל ששנאת חינם, בגלל שלא בנית בניין בגוף, וחזרת. עכשיו יש לך את כל הידע, אתה יש לך 200 פרסי נובל, בנית מדינה מטורפת, פצצתית, אתה בא, מה אתה בא לישמעאל לפה? אנחנו נכבוש, אנחנו נפלוש, אנחנו נעשה, אנחנו ניקח, וזה מה שקרה באמת. ואין בעיה, מעולה, ארץ ישראל היא שלנו, קיבלנו אותה, גם הם יודעים את זה. השאלה זה באיזה דרך, באיזה תקשורת, איך מתקשרים את הדבר הזה? איך מדברים לדבר הזה שנקרא ישמעאל? הוא ילד כואב, הוא כואב עוד מיצחק אז שבעטת אותו. איך עכשיו אתה מדבר איתו, איך עכשיו אתה מחנך אותו? ועל זה בעצם נאמר וישמעאל יהיה פרא אדם, ולא כתוב וישמעאל יהיה חיית פרא. אדם זה שלמות, האדם הראשון. למה ישמעאל יהיה פרא אדם? ולא אדם פרא. ולא אדם פרא, או פרא, או חיית פרא. למה? כי באמת ישמעאל בתחילת זמנו הוא יהיה פרא, אבל כשהוא יגיע להתמודד עם עם ישראל, הוא יהפוך להיות אדם גם. זה הרעיון, אנחנו צריכים לעזור לו להפוך להיות אדם, לא רק לו דרך אגב, לכל אומות העולם. לא בגלל שהם לא בני אדם חס ושלום, בגלל שהם לא מבינים את התוכן האלוקי.
לא בגלל שהם לא בני אדם, לא בגלל שהם, יש מקומות שהם יותר מוסריים כפול 100 מאיתנו. אתה יודע, אנשים חושבים, ארץ זה מה אחי, מה אתם מתלהבים? אתה יודע מה, אני תמיד אומר לבן אדם, אם ירדו לפה עכשיו חייזרים, בסדר? ויצלמו את בני ברק, יצלמו את תל אביב, יצלמו את קריית גת, יצלמו את קריית מוצקין, יצלמו את טבריה, לא משנה איפה, יצלמו את כל המקומות האלה, יגידו, מה הבעיה? בני ברק יש את זה בטקסס, זה על אותו עיקרון של אוכלוסייה, כביכול אנשים שלא יודע, בתל אביב זה ניו יורק, זה על אותו עיקרון, כאילו מה אתם שונים? מה שונה בכם? מה השוני של עם ישראל מכל אומות העולם? יש שוני? אני לא יודע. יש שוני? מה שונה? מה שונה? איך אנחנו רואים את זה? איך זה מתבטא? עזוב את יש שוני, אני יודע שיש שוני, ברור, אני חי את המציאות הזאת. אבל איך זה מתבטא במציאות? אם אני אגיד לך לפי מה שאני יודע. בכבוד. מהשיחות שלי איתך קצת, אתה יודע, בכיוון הזה, איך אתה מציג את זה? אתה מציג את זה כמו, עם ישראל זה הלב. יפה. ויש לך מסביב את כל הגוף. יפה. אתה מבין? והלב הוא המניע של הכל. הלב הוא המורה, הלב פועם, יש גוף. הלב לא פועם, אין גוף. גוף לא שווה, הוא הבל הבלים. נכון? אבל זה נצרך לזה וזה נצרך לזה. נכון. זאת אומרת, אבל בלי יד ורידים ועורקים ויד חזקה, אדם לא יגיע ללב גם. בדיוק, אין לב, יש לב מפעפע. קח את עם ישראל, זרוק אותו, תגיד, אתה יודע מה? בוא נשמיד את כל אומות העולם. בוא נגיד, אין ערבים, אין זה, נשמיד אותם. מה יישאר לך פה? אתה יודע בעולם? לב מפעפע. מה תעשה עם לב מפעפע? לא יכול ללכת לישון. אותו דבר, קח גוף שלם, קח תוציא ממנו את הלב, מה יכול לעשות? גוף חזק, יפה אחי, תקשיב, מה זה דאבל פקס, בסדר? יש לו הכל, יפה יפה, הבן אדם הכי חתיך שאתה יכול לראות בעולם, מה יעשה בלי לב? לא יכול לעשות כלום. זאת אומרת שלעם היהודי יש מטרה, המטרה שלו היא לרומם את הלב, להביא את הדבר הזה שנקרא 10 הדיברות, בסדר? למצב שאנחנו מנכיחים את זה במציאות. לא תרצח, לא תרצח. לא תגנוב, לא תגנוב. לא תענה ברעך את שקר, לא תענה ברעך את שקר. לא יהיה לך אלוקים אחרים על פניי, לא יהיה לך רפאל אחר על פניך. לא יהיה לך. אתה לא תרצה להיות מישהו אחר, אתה תרצה לדבר עם עצמך ולהוציא מעצמך את התוכן הפנימי שלך כדי להיות אתה. זכור את יום השבת לקדשו 6 ימים תעבוד, ועשית כל מלאכתך 6 ימים תעבוד. ועשית כל מלאכתך. ויום השבת להשם אלוקיך. ויום השבת, בטח שאנחנו נעשה שבת, אבל 6 ימים תעבוד. תעבוד אותם, תעשה בהם כסף. הכל טוב. בתוך העבודה שלך, כמובן שתלמד תורה, כמובן שתהגה בתורה. אי אפשר בלי להגות בתורה, אי אפשר בלי לחיות את התורה שנייה אחת לנשום אותה. אבל תעבוד. זה לא אני אמרתי, זה 10 הדיברות, אני לא ממציא באיזשהו מקום. 10 הדיברות. לא, זה המציאות. כשאנחנו נבין את הרעיון הזה של ישמעאל, שהוא ילד סך הכל, אני חושב שהיה אפשר להבין את זה רק כשקונים את מידת האבהות. כשקונים את מידת האבהות והוגים בתורה, אז אתה יכול להבין את הדבר הזה, אתה יכול לראות את ישמעאל כילד פגוע, כילד שלא למד. וזה למה אתה אומר, מה, 1.8 מיליארד זה ערבים בעולם, מה הם המציאו, איך כולם אומרים? מה הם המציאו? אין להם פרס נובל אחד, יש להם פרס נובל של ערפאת, או לא יודע מה בכלל וזה. זה לא נכון. הרי כמה פעמים אתה רואה ערבי ואתה רואה כמה הוא מכניס אורחים, הרי הם לקחו מלא מידות מאברהם אבינו, לפחות מהקצת שהם היו איתו, את ההכנסת אורחים שלהם, את הכיבוד שלהם, כיבוד ההורים שלהם שיש להם, היה להם כיבוד הורים. זה דברים שאתה כאילו, אתה בא, אתה מסתכל, לא, האומה הערבית היא באמת, אין לה, תסתכל עליו בתור ילד. עכשיו, אם מנהיג, ראש ממשלה או לא משנה מה, מסתכל על הדבר הזה בצורה של ילד, מסתכל על ישמעאל כרעיון של ילד, והוא מתחיל להתבונן על זה בצורה תורנית, בצורה שהיא באמת רוצה לקדם את המציאות, לא כדי שיהיה עם אחד על איזה הר גבוה וכולם יסגדו לו ויטבחו לו, אין דבר כזה, אין מציאות כזאת, תמחקו אותה מהשכל. עם ישראל בא לרומם את כל המציאות כדי שכל אומות העולם וכל עם ישראל יהיו באותו הרמה, יעלו כולם למידת אדם. אין איזה משהו שהולך להיות איזה אולימפוס פה ולא משנה מה, הרעיון הוא לחדד את הטוב המוחלט בעולם. זה הרעיון. אז עם ישראל הוא לא יותר גדול מאף אחד. ואני חושב שאם אתה שואל אותי, אני נכנס פה לנקודה של האנטישמיות לשנייה, ואני אצא ממנה לחזור לילדות, זה מה שמייצר את האנטישמיות בעולם. כשאתה הולך בתוך שלך, בפנים שלך,
עם הפנימיות שלך שאתה יותר טוב מכולם, אתה יותר חכם מכולם, מה אני אעשה שנתנו לי את כל החוכמה, אתה מכיר את זה? מה אני אעשה שאנחנו כאלה חכמים, אנחנו לא רוצים את מה שנתנו לנו. מי אמר לכם לחשוב את זה בפנים? נתנו לכם חוכמה כדי לקדם את הטוב המוחלט בעולם. לא נתנו לכם חוכמה כדי להיות אומת ההייטק, זה לא מה שנתנו לכם. לא בשביל לעשות כסף, לעשות מיליונים ולהראות שאנחנו רואי חשבון טובים ולא יודע מה. כי למדנו 2000 שנה את הגמרא, אז אנחנו יודעים לחשב, אנחנו יודעים לעשות קולקולציה יותר מהרבה כביכול גויים. אני אומר כביכול כי חלס, אני לא אוהב גם אפילו את המילה, זו מילה כאילו נשמעת מילה לא טובה. ואם אנחנו נשנה את הפרוגרם, אתה מבין, ואנחנו נתחיל לחשוב על הגויים ממקום של כאילו, עוד פעם אני אומר גויים, אני לא משנה לי. לא, זה כמו שאני לא אוהב את המילה גירושי, אני גרוש, אני לא אוהב את המילה הזאת, אני לא גרוש. מה אני לא יודע מה אני מופרד בין, אני לא יודע מה, אבל למה זה נשמע כזה שלילי? זה לא שלילי גם. עזוב שהם כולם גרושים, אבל לצערי. אבל כאילו, אתה מבין מה אני אומר? כן. קונוטציה שלילית כאילו. קונוטציה שלילית, כן, בטח. אנחנו, הרי, בטח שהקונוטציה תהיה שלילית. אתה יודע למה קונוטציה שלילית? אתה יודע למה קונוטציה שלילית? חורבן בית המקדש, מי חיב את בית המקדש? עזוב, אנחנו שנאת חינם. מי היה הכלי? רומאים, לא? בטח, הרומאים, היוונים, אנטיוכוס, הם השמידו, אחי, עכשיו השמדה, אני מדבר איתך היום מצור על ירושלים, אנשים היו אוכלים את הילדים שלהם. מסופר בדברים מזויים כאילו. הבנת? זה דברים פסיכיים. עכשיו, מי עשה את זה? הגויים. למה הם עשו את זה? למה הם עשו את זה? כי אתם שנאתם חינם. למה אתה מאשים את הגוף? למה אתה מאשים את הגוף? למה אתה מאשים את הגויים? תגיד, אני שניתי חינם, טעות שלי. עכשיו, במשך השנים, תבין יעני, נכתבה המשנה והגמרא, הרי המשנה, רבי יהודה הנשיא כתב אותה אחרי שבית המקדש נחרב, כי הוא אמר, עם ישראל מתחיל לשכוח את התורה, אני אכתוב את המשנה. ומתוך המשנה יצא בעצם הגמרא. הגמרא זה בעצם הפירוש למשנה. ושם במשך כל הגמרא, אם אנשים ייכנסו לעומק, פתאום אתה רואה דברים שכתובים על הגויים, כדברים לא טובים. עכשיו ברור, תחשוב מה קורה עכשיו, 1400 אנשים מתו, במוות מחריד. תחשוב כמה אנשים היום שונאים ערבים במהות שלהם. גם ערבים טובים כביכול. מה זה כביכול? אני חושב שהם טובים, פשוט כאילו, אתה יודע שכאילו עד עכשיו היינו עובדים ביחד, וזה, אתה יודע איזה שנאה נוצרה פה, עכשיו זה כולה 1400, אתה יודע מה קרה בחורבן בית המקדש? כאילו תחשוב איך נכתבה הגמרא, כאילו הנפשה של הגמרא, בטח, באיזה כעס על העולם. עכשיו זה לא, למה אתם, הם כולה כלי לרעיון של זה שאתם בעצם באתם להגביר את הלב בעולם, בניתם בית מקדש, לא הצלחתם, שניתם מבפנים, במקום לרומם אותנו לתוך המציאות של טוב מוחלט, כי אתם הלב, אתם מרימים את הגוף, הייתם אמורים להרים גם את אומות העולם, לא עשיתם את זה, באנו להכות בכם כדי שמה? תעשו את זה, אבל לא עשיתם את זה. ואז מה אנחנו קוראים לזה? אנטישמיות. הם לא אוהבים אותנו. למה הם לא אוהבים אתכם? אתם לא עושים את המטרה שלכם, שלשמה נוצרתם. אז זה לא אנטישמיות. זה אנטי מטרתיות, לא יודע, תקרא לזה איך שאתה רוצה, אבל זה לא זה. הם לא שונאים אותך סתם. היום הרבה אנשים אומרים לך, אתה יודע, אפילו חבר'ה של אתה יודע, מארצות הברית, מהפוקס, מכל מיני מקומות, שומעים, הם אומרים, אנחנו לא מבינים מה השנאה המטורפת הזאת. עכשיו, זה שנאה בתת מודע. השנאה הזאת, זה שנאה בתת מודע. זה לא, הם לא יודעים אפילו. באמת אנשים לא יודעים למה הם שונאים. אתה יודע, ואז שואלים אותם, why you want to take, I don't know, 1948, הם לא יודעים בכלל מה הם מדברים. אתה יודע, כאילו, ברור שהם לא יודעים. הם שונאים אותך כי אתה מתנסה. הם שונאים אותך כי אתה טוב, אתה מרוויח כסף, אתה מצליח, אתה עושה את הכל, ואתה מתנסה עלינו. אתה לא בא ואומר לנו, בואו אני אעזור לכם. אתה לא בא ואתה אומר, עצור שנייה, רגע, באפריקה יש אנשים, אני ראיתי סרטונים, זוועה, ילדים שאין להם מה לאכול. אין להם מה לאכול. עכשיו, לא אמרתי, תעזוב את הילדים בלוד, דימונה, לא יודע, לא רוצה להגיד דברים על מקומות ספציפיים, במקומות, לא משנה, בכל מקום יש היום. כן, במקומות שפשוט יכול להיות יותר קשי יום. שברור שאנחנו צריכים לרומם אותם, ברור, אין שאלה בכלל, זאת המציאות שלה לשמה בנו, לרומם אותם, לגרום להם לעיצוב, מה השאלה בכלל? ואחרי זה, כן, ללכת לאפריקה, וללכת למקומות אחרים, כי זה המהות היהודית. זה עם ישראל. אתה רואה את זה גם במידת האבהות כאילו? ברור. זה נכנס שם? ברור. איך אני לא יכול לכאוב לי על ילד קטן שמת עכשיו בעזה? מה אני יכול להגיד? כל העזתים הם זה, ולראות ילדים, אני פשוט יש לי את אני מתעסק בעברית, יש לי את הוויצ'ט הסיני. בסין הם מאוד תומכי פלסטין. אז אני כל הזמן, סתם מסתכל סרטונים וזה אחי, הכל שם, זה מראים את באמת, לא את מה שהם סתם עושים. הרי לפעמים יש דברים שהם מפבריקים, וזה נכון. יש את הדברים שהם באמת. אני רואה את זה הרבה בסין.
אני לא בא ואומר זה נכון, זה לא נכון, זה לא משנה, כואב לי על זה שהילדים העזתים הם עדיין ישמעאל מלפני 4,000 שנה, הם הילדים של אברהם אבינו, ואנחנו לא רוצים לעזור להם להתחנך, יחד איתנו גם אנחנו צריכים להתחנך, גם אנחנו עברנו וזה והעיפו אותנו, אנחנו צריכים להתחנך. האמת היא שאתה יודע, אתה דיברת על זה, מעבר ללהתחנך, אתה דיברת על זה בתחילת הפרק, שדיברת על הילדים שלך, שמעת על נראה לי באזור, שמעת משהו, סיפרת על סיפור על הגן שלהם, ואמרת את זה גם, אנחנו, כאילו, אני הולך איתו לגן ללמוד, אני הולך איתו, אני קורא, אני לומד איתו, אתה כאילו, אתה אומר על זה אותו דבר, כאילו, אתה מסתכל על זה, כאילו, במידה שלך, גם חלק, כאילו, מה שאני מבין ממך, במידת האבהות, אתה כל הזמן, כאילו, אתה חלק מתוך התהליך של הילד. ברור. אתה לא בא ללמד, אוקיי, אני חושב שזה הכוונה שלי. אתה לא מלמד את הילד שלך, אתה לומד עם הילד שלך. זה, אני חושב שזה משהו ששמתי לב לזה, איך שניסחת את המילה, כאילו, לדיוק שלה. אני אגיד לך, זה בדיוק מה שאתה אומר, מי שהייתי נשוי לה, אין לי דרך אחרת להגיד, לא אוהב להגיד גרושתי, מי שהייתי נשוי לה, הייתי לפעמים, אתה יודע, הולך, אז אני אומר לך, מה אתה עושה? אני פה ושם, ואני לומד עם ילדים, שהייתי לומד עם ילדים, אני אף פעם לא אמרתי, אני לימדתי ילדים, בחיים לא, אני גם לא אגיד. אני לומד עם ילדים, ואני אמרתי לי, מה אתה אומר את זה? זה נשמע לא טוב. כאילו, מה אתה לומד עם ילדים? אתה ילד קטן, כאילו, מה אתה תינוק? אמרתי לה, אבל אני באמת לומד מהם, כל כך הרבה. זאת אומרת, היום אם אתה מחזיק אותי, הלימוד עם הילדים בתלמוד תורה, שהייתי שנתיים, והלימוד עם הילדים שלי, מה שזה החכים לי בחיים, מבחינת הכל, כסף, זוגיות, הכל, אני לא יודע איך להסביר לך אפילו. אין לימוד יותר גדול מזה. אין. ההכנעה הזאת כלפי ילד קטן, מסכן כביכול, שאתה כאילו, מה זאת אומרת, אתה כל החיים שלי, ואני אשמע למה שאתה רוצה, ואני אשמע לרגשות שלך, ואני אשמע בדיוק מה שאתה רוצה להגיד, זה לימוד לעצמך בכל הווריאציות של החיים, אני לא יודע איך להסביר את זה אפילו, אין לי מילים בשביל להגיד את זה. זה, כן, ללמוד עם ילדים. אתה לא, טוב, אני גם לא אוהב, אמרתי לך את זה בכל הווריאציות, בכל הדברים אני לא אוהב את הרעיון של אני עובדים אצלי. או אני מלמד, או אני מעביר. לא משנה, כל דבר זה אנחנו יחד, אנחנו עושים דברים ביחד, זה מגדיל אותך בתור אדם. אתה מבין? הרעיון הזה זה כאילו מי אני? כאילו לא, זה לא מי אני כי מי אני, אלא כאילו ביחד, מה זה משנה? מה זה משנה מי עשה? מה זה משנה מי יגיד? העיקר שהעולם מתקדם, לא אכפת לי. אתם רוצים לעשות ממני שטיח? בואו תעשו ממני שטיח, תדרכו עליי כולכם, זה לא מעניין אותי. העולם מתקדם, תדרכו עליי. ברעיון כמובן, אני לא אתן לזה כי אז אני לא מוריד מעצמי מהגוף שלי, אבל באופן כללי, מה זה משנה מי אמר? מה זה משנה מי כתב? אני כתבתי משהו יפה, אנשים התלהבו, התרומם להם הנפש, מה זה משנה אם רפאל אמר את זה, או תומר אמר את זה, או רוני אמרה את זה, זה לא משנה. אתה מבין? זה חשוב, זה חשוב, כולם רוצים לנחס להם וזה, מה זה משנה? הכל כבר נאמר, דרך אגב. אני יכול גם לשתף, אתה יודע, אנחנו פה בפודקאסט שלך. ותשמע, אנחנו פה במאבק מתמיד, בוא נשתף קצת גם אחרי הקלעים, אנחנו לא מפחדים. באהבה. אנחנו פה במאבק מתמיד כל הזמן, אם נשים אותך בפרונט. אתה יודע, אני חייב להגיד לך, לא ראיתי תופעה כזאת, אחי, של ענווה, זה לא צניעות, זה ענווה, אתה מבין, אתה יודע בדיוק מה אתה שווה, וכאילו זה גם מקום של כאילו, לא יודע, לא בא עכשיו פרגן לך, אני רואה אותך גם נבוך מזה כזה, אבל משתדל לקבל את זה אבל אתה כאילו באמת לא רוצה להיות בפרונט, אתה לא מכוון לשם, הרבה אנשים פה, אתה יודע, עוברים פה כל מיני חבר'ה, אולי רוצים להיות בפרונט, רוצים זה, אני, אתה לא, אני רוצה, אתה בא לפה, גם כל המהות של התוכן הזה, זה להביא את עוד קצת, בוא נגיד ככה, קצת ממידת האבהות, אם אנחנו מדברים רגע בפרק הזה ספציפית, אוקיי, עוד קצת ממידת האבהות, שאיך שאתה רואה אותה, שהיא משפיעה על כל התחומים גם בחיים, אתה מבין? אתה מדבר על זה פר אקסלנס, זה לא רק איזה אבא, זה בן זוג אתה, זה איך אני בעסקים, ואיך אני עם הכסף שלי, זה איך אני עם הגוף שלי, וזה יבוא לידי ביטוי בכל מקום, ברגע שמידת האבהות באופן מלא מול הילד שלי, זה ישפיע לי על כל תחומי החיים. כל תחומי החיים. בטח. אם אתה נכנס ככה לאבהות, וואו. כל תחומי החיים. אתה שואל אותי למה אני לא שם את עצמי בפרונט? כי מה הרעיון בעצם של ענווה? כאילו, מה הרעיון של שפלות רוח? דרך אגב, ענווה זה דבר כביכול נמוך. וואלה. כן, ברמה של הרמב"ם הרי אומר יש שתי דרכים שאין לנו באמת מגע באמצעיות שלהם. הרי הרמב"ם אומר לך בכל המידות תלך לאמצע. יש שתי מידות שאומר לך בהם אל תיגע בהם.
אלה תלך לקיצון, תתחסד בהם. כעס וענווה. אומר לך כעס אסור שיהיה לאדם בכלל. אוקיי, כאילו תרוקן את הכעס. תרוקן את הכעס, זאת אומרת כעס זה בהקשר של הענווה, זה שפלות, הוא אומר, כתוב על משה רבנו, והאיש משה ענב מאוד. מה זה ענב מאוד? הוא אומר זה לא ענווה רגילה, זה שפלות רוח. עכשיו מה זה שפלות רוח? שאלה שלי תמיד שאני הולך איתה כאילו, אבל מה זה שפלות רוח? שפל רוח. זה מילה חזקה, מה זה להיות שפל רוח? זה נשמע כאילו זה איזה מסכן כזה שנידף ברוח, זה כאילו. אבל אני חושב, בהרבה מקרים, ששפלות רוח, זה פינוי מוחלט, לאני שאני רוצה להיות, לתוכן האלוקי, שזה בעצם מה שאתה ממש ממש רוצה להיות. הבנת? זה שפלות רוח. שאם מישהו ששומע את זה עכשיו יבין את מה שאמרת פה? לא יודע. לא, אני אומר, מי שזה נופל לו, זה משנה חיים. כן. אתה מבין? כן. מי שמבין את העומק שדיברת עליו כרגע, במשפט האחרון שאמרת, תחזור עליו גם? כן, על השפלות רוח. כן. זה גם, אתה רואה, אני תוך כדי, כי זה שנים אני עם השפלות רוח של מה, אני יודע מה זה, אבל אתה יודע, לפעמים זה מתבסס לך על הרעיון שכאילו, שאתה מפנה את כל המקום מעצמך, ממה אני כאילו... זה גם חלק מהאגו היומיומי שלנו. האגו כמובן, אין שאלה. אני עשיתי ככה וככה, אני עושה ככה וככה, אני ככה כסף. אני ה-70 שנה והם בגבורות 80 שנה, ולא האני הנצחי. הבנת, כי אם אתה מאמין שאתה נצח, שאין לך זמן בכלל, שזמן זה פיקציה. אז כשאתה מת, אתה לא מת. אז כל מה שאתה בונה עכשיו, זה כאילו בהמשכי, זה בכלל לא נגמר. אז כל מה שאתה מכיל בתוכך, אתה מבין? בתור שפל רוח, בתור מקום שמיליתי מקום מלא לכלי, אתה חושב שאתה מונע על ידי התוכן האלוקי, שזה בעצם אתה. זה קצת קשה להבין את זה, וזה בסדר גמור, זה לא אמורים להבין את זה בשניות, זה לא איזה משהו, אבל זה, אני חושב שבתור, בפרונט, במצלמה אפשר להבין את הרעיון, זה קשה, זה לא דבר פשוט. בסוף שזה נופל לו, זה מהות החיים. כן, זה מהות החיים. כן, זה מהות החיים, כי אתה כל כך נהנה מהעולם הזה, וכל כך נהנה מהעולם הבא, שאני לא יודע מה יש שם, זה לא מעניין אותי גם, אבל אתה כל כך נהנה מהעולם הזה. אתה כל יום קם בשמחה, אתה עובר תהליכים, אתה נופל וקם, נופל, קם. כל דבר משמח אותך. בקשר למידת האבהות, וזה חשוב לי לחדד על ישמעאל, כי ישמעאל הוא פה, זה מה שמפרק אותנו. מה שכואב לי שאנשים חושבים שעכשיו אם תסיים את המלחמה בעזה, פיצצנו את עזה נגיד, לא יודע מה, פירקת אותם. בסדר, באמת חזרו לתקופת האבן. ואז כולם מה חוששים? מה יהיה ביום שאחרי? אתה מבין למה? כי הם מפחדים להתמודד. אתה מפחד להיכנס לעזה, אתה מפחד לבוא, סתם אני אתן לך דוגמה. עכשיו, איך זה הגיוני? שבאזורים, גם ברשות הפלסטינית, שיש לנו שליטה מלאה שם, חיילים, שב"כ, הכל. שליטה מלאה ברעיון הרעיוני, אנחנו מקושרים לכל המסגדים, שבעצם המסגדים מוצאים את רוב הסטנה, מקושרים לכל בתי הספר, אנחנו אפילו לפעמים משלמים עליהם, אנחנו משלמים עליהם מהכספים שלהם, אנחנו קשורים להכל. יש רעיון לרצח יהודי שכתוב על דף. איך זה הגיוני? אתה אומר פה זה עירה שצריך. ברור, זה עירה, סור מרע ועשה טוב בשבילהם. כן. בשבילהם. אם אתה לפני 25 שנה, כשירו את הטיל הראשון, בתור ראש הממשלה, היית לוקח את הרגליים שלך ואומר, סליחה, אתם תראו טיל לדניאל, לעברי, לתומר, לרפאל, הילדים שלי, אני בתור ראש ממשלה, אני מנהיג של עם ישראל, אני הרועה שלהם, אתם תראו לסדרות, קודם כל אני מעביר את הבית שלי לסדרות, שתדעו, אני ראש הממשלה של מדינת ישראל, אני מעביר את הבית שלי לסדרות, ואני אומר לכם מעכשיו, חד וחלק, טיל אחד שנורא, לעבר מדינת ישראל, 18 בניינים שלכם קורסים, של חמאס, זה יראה, אממה, סוויץ', אם אין יראה, אין חוכמה, בסדר, עכשיו הוא ירא ממך, סבבה, עכשיו ישמעאל באמת, ודרך אגב, היה קורה מקרה, מה היה קורה מקרה? חמאס היה יורד טיל, מה היינו עושים? 18 בניינים, כן. הוא היה אומר, שטויות, הוא מצחק איתנו, נכון? הוא מצחק עם יצחק, היה יורד עוד 3 טילים, יורדים לו, תעשה את החשבון, 54, בום, יורדים לו, הוא מסתכל, הוא אומר, זהו, אבל אני צריך למצוא עכשיו פתרונות אחרים, עכשיו כי עם ישראל, הוא בא בעצם להתחנך עם העולם,
הוא בא להתחנך עם העולם יחד. הלב בא לזכך את הגוף, הגוף בא לעזור ללב להזדכך. אז מה אנחנו צריכים? לעזור להם. אתה לא יכול לבוא ולהגיד לי עכשיו, תעזרו להם, תעזרו לישמעאל להבין את התורה של אברהם אבינו. אתה מבין? את התורה של אברהם אבינו, תעזרו לו כי הוא הבן שלו, זה שבאותו זמן הוא הסתלק, הייתם צריכים להיות איתו. וזה לדעתי הנקודה, שאם אנחנו נתפוס עליה, אם אנחנו נתפוס עליה בסיס, גם במיוחד פה ברשות הפלסטינית, שזה הרבה יותר קל, שאני רואה בתקופה האחרונה, שהרבה אנשים אומרים לך, אנחנו לא רוצים פועלים פלסטינים יותר, אנחנו לא רוצים שהם יהיו פה, ואני מבין את הטראומה, אני מבין את החרדות, אני מבין את הכאב, אני מבין את הכל. כמובן שאם אנחנו לא נחזור ביראה, אם אנחנו לא נסביר מי אלה עם ישראל, אם אנחנו לא נדע על עצמנו מה זה עם ישראל, אם אנחנו לא נדבר בשפה הזאת, שנבין מה אנחנו הולכים לעשות לעולם, לא כי אנחנו יותר גדולים, ואני לא סתם מחדד את זה, זה חשוב כל פעם לחדד את זה, לא כי אנחנו יותר גדולים, כי זה התפקיד שניתן לנו, חלק מהתפקיד, זה לא אומר שאנחנו יותר גדולים, ההפך, אנחנו איתכם יחד, אם אנחנו לא נעשה את זה, לצערי הרב זה יחזור עוד פעם, והאנטישמיות, וכל הגלגל הזה יחזור ויחזור ויחזור, ומנהיג שלא יהיה לו את מידת האבהות, לא יוכל לדבר בשפה הזאת, כי הוא לא יבין שיש מלא ילדים בעולם הזה, שמסתובבים בתור ילדים, גם מנהיגים, במיוחד מנהיגים, בתור ילדים. מדהים, מדהים, ותשמע, אני חושב שפה נתת פה טעימה למידת האבהות, קצת על ישמעאל, קצת גם על המצב, ככה בקונספט שלך זה מטורף, אני יכול להזמין רק את המאזינים, אתה יודע, מי שמאזין וקיבל מזה אפילו טיפה נגיעה של ערך. דבר ראשון, תראו את הבן אדם, כנסו ליוטיוב, כנסו לסרטונים, כנסו לאינסטגרם, תראו את הבן אדם, תראו איך הוא מדבר על זה, באיזה פשן, תראו אותו ברגעים שהוא מדבר על הבנים שלו. הוא לא אוהב לדבר על עצמו, אני אדבר פה בשמו. אוקיי? בפודקאסט שלו אני אדבר בשמו, בלי בושה. תראו איך הוא זז בכיסא, כל החבר'ה ביוטיוב. בקיצור, הבן אדם פה באמת מדבר על זה מפשן שלא ראיתי, ואני רואה הרבה אנשים שמדברים, לא ראיתי המון זמן. אם אתם קיבלתם טיפה של ערך מהתוכן הזה, אני מזמין אתכם לעשות דבר אחד, פעולה הכי פשוטה, הכי קטנה, תעצרו רגע את הרכב בצד, תעצרו את האימון, תעצרו את הזה, תעשו סנד לאיזה חבר טוב שחייב לשמוע את זה, לאמא, לאבא, לאח, אחות, תעבירו את המסר הזה אפילו לבן אדם אחד, תעזרו לנו להפיץ את הדבר הזה בעולם. רפאל, אנחנו נתראה בפרק הבא, אחי. תודה רבה, תום, תודה רבה שהיית.